hablan del programa de Dudu Topaz. ¿Cómo te sentís de eso? La verdad es que no la pasé mal. Yo siempre creí que él estaba actuando un personaje y está bien. Esa es su manera de ser. Él no se comportó así detrás de cámara. No me sentí mal. ¿No te molestó? A mí me habían avisado que él era como muy galante con las chicas. En su programa, es su programa. Bueno, acá en Israel cuando se dice hola, te muerde la mano. No porque... no, שלום, it's okay. ראית דודו טופז? ראיתי. מה אתה אומר? מה אני אומר על מה? על החיוך שלך. תשמע, כל אחד יש את הדרך שלו להביע אהבה. אהבה. אני הולך לעשות את האירוע הזה ביום חמישי, אני מבטיח לא למשוך אותה. השעה כבר 10:30 בלילה, אבל המעריצים רובם ילדים שאמורים ללכת לבית ספר מחר לא נכנעים. עורר דווקא רוצה לדבר איתם. אבל המאבטחים לא מרשים. בסוף מתפשרים על המסדרון ליד החדר של נטליה, ואז זה קורה. תקשיבו בנות, מה שאנחנו מבקשים, אין לנו בעיה שנעשה את מפגש המעריצים הזה. הקטן המצומצם, היא בשמחה תפגוש אתכם, אנחנו מבקשים לא היסטריה. אל תפקי כי נכנסת להיסטריה מזה. הולה, כיתה. לא חזק נשמה. קורא איתן. אני לא מאמינה שזה קרה, אני עדיין לא יכולה להאמין שהיא זאת שאמרה לי אל תבכי, שהיא באה אליי ונתנה לי נשיקה והצטלמה איתי. כל מה שעשינו, כל הכסף שהוצאנו על זה, כל הלימודים שהפסדנו, הכל שווה בשביל הרגע הזה שפגשנו אותה. אין, הכל. שימו לב מה הילדים שלכם עושים בלילה. בשידורי קשת מסרו לנו שהם מאוד מצטערים על כך שהפרשה הזאת מאפילה על שנים שבהם דודו טופז נותן במה לנושאים חברתיים ועוזר לנזקקים. בכל זאת מתנצלים שם בפני מי שנפגע מההתנהגות שלו, אבל מוסיפים שנטליה אוררו בעצמה הרגישה בנוח בתוכנית ונהנתה מהיחס של המנחה כלפי.